You don't see this? אני אדבר אותם. אני שם רוצה לבחור במפה הזאת. לא, זה בכלל אני רוצה את זאת. אוקיי. זה היה דיבוב מצחיק, תודה רבה. דיבוב מצחיק של סמש ישראל. אין לי חיים, אין לי חיים. ראית מה הם בחרו בכלל? זה נראה כמו... וואו, איזה חוסר מקצועי אני? אני לא יודע. גם אני, אתה יודע. איזה שאל. כל הכבוד לך, אסף. מעליב את המיין הקודם שלך. לא, לא אכפת לי, באמת. אני שיחקתי קיירו לכיף, הוא נמאס לי, בום, עברתי לרב האחר. אוקיי. כולם יודעים קיירו לגרוע. לא נורא, לא נורא. הרבה עברו מיינים לאחרונה. זה בסדר, אנחנו מקבלים את זה. מקבלים את כולם. כן. טאון סיטי, אוקיי. בוא נראה איך מיקו ו... אגדת רנדום מיין. מה קרה? אוקיי, אוקיי. אני כמעט קראתי לו שמש, אבל זה... אתה יכול גם לקרוא לו שמש, זה לא בעיה נראה לי. אוקיי. מיקו משתמש... כן, חשבתי שזה ייגמר באבי. זהו, הייתי בטוח, אבל מיקו משתמש בקומבוים הקלאסיים של מריו להיכנס לעלות הדמייג'. בהחלט, מישהו שיחק מלא סמש 4 ו... וואלה, זה משם. כן. אני שיחקתי נגד מיקו פעם אחת, אבל זה היה איזה יומיים אחרי שהוא התחיל לשחק באולטימייט. עכשיו נראה שהוא... got his footing back. כן, ימי הנאנצ'ק נגמרו, אבל... נראה שהוא די חזר לזה. לגמרי. אוקיי, כרגע למיקו יש יותר אחוזים... פחות אחוזים. ונראה אם הוא ינצל את המצב הזה. או! אחלה נר, אוקיי. חברים, האמת היא שאני צריך להגיד לכם להתראות. לא נורא. עוד מעט. רגע, רק שנייה. תחליף עכשיו, יאללה. כן. אוקיי. אצלי? אוקיי. או! יופי של בקר. אוקיי. אפשר גם בשבילי החלפה עוד מעט? כרגע... גם בשבילי החלפה. אוקיי, תודה. אוקיי, סבבה, אז סניל עוזב אותנו, והאקו מגיע, האקו שלום. שלום חברים! אהלן אהלן, האקו מגיע, עושה שמח. הקומנטייטר האהוב על כולכם כמובן. לגמרי. נכנסתי לטופ 16, אבל... לא באמת אבל. אחרי זה נדבר על זה, כי אנחנו עכשיו ב... הוא השמש עכשיו, רנדם מיין, מול מיקו. רגע, רק שנייה, סחטר על הטופ 16. תודה, תודה. חייב להגיד. אוקיי, אז מיקו הוא הומי שלי, ונפגשנו לא מעט בברקט, אז... אני קצת ביאסט, אבל אני תמיד בעד משחק טוב, ורנדם מיין זה משחק טוב. לא אצליח לחזור, אבל עדיין מוביל בשני סטוקס. כן, וגם חשוב להגיד על ההיסטוריה, שהם שיחקו פעמיים כבר בטורניר, וזה 1-1 כרגע. אז מעניין. אשכרה. מ-Redemption of the Shemesh / מיקו. בדיוק. אלו ג'אבלוק ניצח, או, מחמיץ את ג'אבלוק, לא נפוץ לראות את זה ממיקו. זהו, זה נראה כאילו היה לו את זה. כן, זה טיימינג קשה יותר, הוא היה יכול ללכת על דאון סמש, אבל זה פחות פאניש. אוקיי, אבל בלאג' הוא יכול לתפוס פה... סמש יכול להרוג אותו. יש מצב. אף סמש יכול להרוג. אף סמש יהרוג, בטאון סיטי? טאון סיטי. אבל אולי יש פה אג'גארד? לא. זהו, לא, רנדום מיין נראה שהוא משחק עכשיו הרבה יותר דיפנסיב. בום, נכנס. לא קורה בינתיים שום דבר. זהו, הוא משתמש בעיריות יותר. כן, הוא מחכה למיקו. מיקו לא באמת חייב להתקרב, צריך להגיד. יש לו יתרון של סטוק שלם, אבל זאת הבחירה כרגע. או, דרגדאון יפה מאוד עם הפר. כמעט מוצא את האפר הזה. איך הוא חוזר? אוקיי, בלאג'. רנדום מיין, אבל העניין הוא ש... איזה עניין יפה. אני חושב שרנדום מיין הלך שם על... או שמש, ניסה ללכת שם על... חברים, האמת היא שעכשיו אני הולך, מחליפים אותי אז אדיוס. אוקיי, חברים, ואנחנו כאן, משחק שני עכשיו, מיקו מול רנדום מיין, 1-1 התוצאות ביניהם, בסך הכל בסטים, אבל 1-0 כרגע למיקו, האם רנדום מיין יצליח להחזיר את זה חזרה, אבל קודם... ברוך הבא פורס. ברוך הבא האקו. מה מצבך בטורניר?
בסדר, אני הפסדתי לאיתן. כן, גם אני. זהו, זה קורה לטובים ביותר. שנינו הפסדנו לאיתן. ושנינו עושים קומנטרי. מה שאתם לא רואים זה שאיתן יושב לידינו, צוחק עלינו. הנה, הוא עושה שלום דרך הפליירס. כן. אז אתה בטופ 16 אבל כבר? כן. כן. אני בין המצליח לוואמבו לקטנופיק. או, וואו. אני מול יאגה. יאללה, מתחילים. טוב. אוקיי, מיקו מתחיל עם אגרסיה, זה שניהם דמויות שכאילו צריכות למצוא איזשהו... אפי מוזר של שמש, אבל זהו. אבל עבד. מזכיר את הסרטון של גימר. נכון, שזה מתאים להכל. שזה יכול לעשות הכל, חוץ מריקאברי. זה כמו אפי של לואיג'י. או, אוקיי. או, וואו, כמעט מוצא את זה. אנו אין משחק הרבה יותר בטוח, זה גם זירה מאוד... האמת שהיא טובה לשתי הדמויות. זהו, מהר הוא יכול להשיג את הכל? פורץ מש טוב של רנדומיין, או שמש עכשיו. שמש, לא, אנחנו נמשיך עם רנדומיין, אנחנו לא נקבל על עצמנו את המרות הזאת. אז כן, כמו שאמרת, מריו יש לו את האפרס קומבו שהוא יכול לעשות, ו... רנדומיין יש לו את הגראבים שהוא זורק למעלה, וזה יכול לשים אותך בטק סיטואשן. נכון, וכל האפטילטים וכל זה. כן, אז זירה לא רעה לפלקו בכלל. נכון. הנה, יש לו גם אולי אקסטנשנס שאני לא מכיר, האמת, אני חייב להודות. אופה, פורטמש לא סייף של פלקו, אפס משקל של מריו. כן. אתה מכיר את זה בתור פוקס, מישהו לא סייף על השילד. או! וואו. הדאונר הזה, הוא עמד ב-40 אחוז. זה כאילו היה קז'ואל, כאילו היה ספייק, אבל הוא הרגע אותו בפאקינג 40. וואו. בוא נראה אם מיקו יכול להחזיר את זה. או, אחלה פרי. הופה, נער, אוי, אין פולו-אפ. אנדומיין לא עושה טעויות, בוא נגיד, של טירונים בינתיים ו... זהו, בינתיים הוא משחק די סייף. מנסה לעשות קפיטלייז על היפתרון שלו. או, אבל זה לא סייף, אבל זה עוד פעם עובד לו. אני חושב שמיקו פשוט לא סבלני, קשה להניש את זה אולי בתור מריו, אבל... אבל אם הוא ייתן להיטבוקס לצאת, הוא יוכל להניש את זה כבר. נכון, לרוץ אחורה לעשות אפמש כבר, משהו כזה. או! וואו! לא ידעתי שנפגשתי זה. או! או! בוא נראה! נר טוב! אוקיי, אבל הוא עדיין בלאג' לא הוא לא, אוקיי, נורמל, גלב אטאק, סליחה. או, על השילד, והוא לא מעניש אותו, הוא ציפה שם לרול, אני חושב. עוד אחד. זה תמיד אמור להיות מועדה של השילד, בטח אם אתה מריו. הסייטי של פלקו מאוד לסייף, אבל... נכון. אוקיי, 80 אחוז. בוא נגיד, אני שמעתי את קוני אומר, כשאתה משחק מול מריו, אתה מתחיל ב-60. וואו, עוד אחד. תראה, פעמיים הוא נגע בו, והוא ב-60. 70, הוא מחזיר את זה לגמרי. מה זה? קומבו גיים מטורף. אוקיי, חוזרים לניוטרל. אוי, איזה קרוב זה. אפס מש אחד של שניהם יהרוג. וואו, עכשיו אתגר סיטואשן? או. הוא יכול לעשות את זה? לא. אומייגאד, הוא ראה עכשיו על אפס מש. וואו. טק טק! או, הוא ניסה עכשיו על אפס מש. הוא ילך על דאונר? האם יש כאלה אתגרד? יש כאלה אתגרד! חי! איזה יפה! וואו. איזה טוב, אחד אחד. מאוד. תראה, שניהם צוחקים על זה. זה היה מאוד יפה, אני... מיקו עושה פיירבול בשביל לנסות לחסות על הריקאברי, אתה יכול לראות את זה במסך שם הרחוק, אבל אני שם לב שרנדומיין מאוד מאוד אוהב להגיע בגובה הסטנדרטי של הזירה, ואז לקפוץ עם רייזינג פייר. נכון, הוא עושה את זה בהרבה משחקים. יצא לעשות קומנטרי להרבה משחקים שלו, והוא מאוד אוהב לעשות את זה. זהו, מה לא טוב, הוא עשה את זה הרבה נגד איתן. כן. כאילו... הוא אוהב לעשות את זה. אבל אתה יודע, זה כשאתה אוף סטייג' אין לך לפעמים יותר מדי אופציות וזה אקטיב לכל כך הרבה זמן, זה... זהו, ואין לך כל כך איך לגוון עם הריקאברי של מריו, כאילו... כן, אני משער שהוא יכול לעשות משהו אגרסיבי. זה אולי הריקאברי. אולי נר או משהו, אבל זה כאילו... אבל זה מאוד קשה להחליט את הדבר הזה כשאתה אוף סטייג' כי אם אתה הולך על הנר ומחטיא, אתה גם מת. זהו. כן, וואו, איזה דרך. יאללה, משחק שלוש.
כן, זה לוזרס דרך אגב. אה, לא, זה לא, זה ווינרס, סליחה, זה ווינרס. אני חוזר בי. סליחה. חשבתי לרגע שזה לוזרס, אבל אף אחד מהם לא רוצה להגיע ללוזרס. אופה, סמשוויל, רנדומיין בחר. אני חושב שהוא רוצה להתרכז בפלטפורמה, לשמור את הרם מעליה. מיקו, מיקו בחר. מיקו, אז אותו סיפור עם מיקו רוצה לשמור אותו מעל הפלטפורמה באמצע, להשתמש בה לקומבואים. כן, או. אבל אני חושב שבזירות הם באמת מאוד דומים, זה לא איזה יתרון מטורף פה למריו. לשניהם יש ג'אגל ממש טוב. הנה, ורנדומיין הולך על משלו. או, הוא מחטיף פולו-אפ מהאפר, זה לא נפוץ לראות. או, וואו, הוא רצה שם אלדודג'. אה, אני קברי איתו. והנה, בוא נראה מה רנדומיין יעשה. אוי! אוי, לא! אוי. אפי לא מגיע. שמע, רנדומיין כל כך טוב אוף סטייג'. אני לא רואה מספיק פלקו בשביל באמת לדעת אם פלקו טוב אוף סטייג'. סליחה. כן, זה היה אפס משלוש אפי. אני לא יודע אם פלקו ממש טוב אוף סטייג', אבל רנדומיין בהחלט כן. בדיוק. הוא כמו שולק, בלי להיות שולק. וואו. אוי, לא, זה הפלאד? הפלאד הרג אותו? אני לא בטוח. עכשיו למיקו יש פער של סטוק. או, אבל מחמיץ... אוקיי. אופה, תופס לו את הג'אמפ, לא מנצל את זה. ואם אתה מיקו עכשיו, לדעתי אתה צריך אולי קצת לעשות קמפס, אולי קצת פיירבול. נכון. יש לו רפלקטור, אבל... אוי, לא, אוי, לא! וואו, מה קרה? זה יכול להיות זה? הוא צריך לעשות איזה טק? הוא מפספס את הטק, וואו! זה קשה מאוד לעשות את הטק. נכון, הטיימינג של זה מאוד מוזר. כן. אוקיי. אבל נתחיל קומבו. לאדר. אוקיי. או, אבל נפסק, או, הוא עוצר את זה עם הג'אב. הדרגדאון לא היה טרוש שם. הוא ניסה ללכת על דרגדאון. מיקו מאוד אוהב ללכת על הפלאט שפלקו אוף סטייג' ככה לדחוף אותו, לגרום לו להשתמש בסייד בי או במשהו כזה שלא... לקנות לו יותר זמן. בדיוק. להגיע, לשים את האדג' גארד או מה שהוא לא רוצה לעשות, זה פלאט, זה טול מאוד מאוד טוב. בעיקר נגד דמויות עם פלקו. סליחה, הוריזונטל. כן. או, יפה מאוד, 120%. הוא יכול לחזור מזה? או, זהו! זהו! איזה יופי של ספוט דודג'. זה... איזה פשלה ממיקו, וזה יכול להיות לו במשחק 80%. או! והפה הוא הולך על האופציה האגרסיבית! יואו! דיברנו על זה. אדפשן מעולה של מיקו, מנצח לו את הסט. יפה. מיקו היה שחקן...